יש סיפור מדהים על הרבי מאפטה. שמעתם על הרבי מאפטה? אוהב ישראל. אוהב ישראל מאפטה. כן. אז הוא, היה לו בקהילה איש אחד שרצה להשיא את ביתו, לעשות לה שידוכים, והוא כבר סגר. אבל הצד השני עמד על כך שישלם נדוניה כבדה. חתן היה מישהו רציני. הוא מאוד רצה את החתונה, הוא בא לרבי שלו, לרבי מאפטה, אומר לו, סגרתי את השידוך, אמרתי שאני אתן את החלק שלי, אבל רבי, אין לי שום דבר, אין לי כלום. אני שבור, מה לעשות? אז הרבי אמר לו, תיגש לחסיד שלי הזה והזה, עם מכתב שלי, הוא כתב מכתב, שהוא ייתן לך 300 רובל. 300 רובל זה היה אז הרבה מאוד כסף. אז הוא הגיע שם לעיר, התקבל בברכה, יש לו מכתב מהרבי לגביר, טוב, הגביר מסתכל, אומר, מה זה 300 רובל? לילדים שלי אני לא הולך לחתן ב-300 רובל, זה כמו נגיד חתן בא אליך, אז אתה אומר, תן לו 300 אלף שקל. מה, אם הילד מתחתן, זה 100 אלף שקל, 80 אלף שקל, למה אני צריך את זה? 300 אלף שקל לחתן שאני לא מכיר, אז... תן לו, אמר לו, קח 100 ושלום עליכם. לא מוכן לתת יותר. טוב, אז היהודי הזה ראה, כתוב במכתב 300 אלף שקל, הלך לרבי חזרה, אמר לו, הרבי, הייתי אצל החסיד הזה, והוא לא הסכים לתת, הסכים לתת רק 100 אלף שקל, יש לי 100 אלף שקל, מה אני אעשה? חסר עוד 200. אז הוא אומר לו, אל תדאג, כתב עוד מכתב, שלח אותו לחסיד שני, שייתן לו עוד 200 רובל, מה שחסר. חסיד השני, היה לו מאוד קשה, כי זה סכומים מאוד גדולים, באותה תקופה הייתה, אבל הוא אומר, הרבי כתב, אני עושה, נתן את ה-200 רובל האלה. טוב, מה קרה? בערבות הימים, די, אני אומר ערבות הימים, זה הכרה די מהר, כי ראו מיד את הקשר, ההוא התעשר, וההוא ירד מנכסיו לחלוטין, התרסק. השני, זה שנתן, התעשר. וזה שנתן חלק, אבל חלק מכובד, 100,000 שקל נגיד, ירד מנכסיו, התרסק לחלוטין. עכשיו, זה הוא גביר, הוא לא פרייר. אז הוא אמר לרבי, אני תובע אותך לדין תורה. הרי זה ברור, מהקפידה שלך, שאתה אמרת לתת 300,000 שקל, נכון? מדבר במושגים שלנו. אני לא אמרתי, אני לא אתן, נתתי יפה, נתתי סכום שאפשר לעשות את כל החתונה. זה מגיע לי. שאני נפלתי להשפטות, רואים במוחה שזה מהקפידה של הרבי, ועל כן אני תובע את הרבי לדין תורה. הרבי אמר לו, אין בעיה, אנחנו תבוא מחר, נקבע דין תורה של הפתה, נכנס את הבית דין, ונעשה דין תורה. כך היה. ומחרת הם נפגשים שם בבית משפט, והוא שוטח את הענותיו כנגד רבו, שאומר, בכל זאת, זה לא יפה, אני נתתי, וזה סכום נכבד, והוא לא היה צריך להקפיד עליי בצורה כזאת, שאני זה, ואני מבקש את הכסף חזרה, ושאתה... זה אומץ היה, לא? כן. זה חוצפה. כן. חוצפה. חוצפה, נכון. אולי היה עליו יותר, אולי היה עליו יותר. תכף תשמעו את התשובה. פה אנחנו, איך אומרים, בגלל הסיפור הזה נלמד הרבה. אז שאלו את הרבי באפטה, זה אמיתי, זה סיפור אמיתי. שאלו הדיינים את הרבי מאפטה, אוקיי, נו למה הקפדת עליו ככה? בסדר, למה עשית עליו קפידה כזאת? הוא היה ידוע שהיה מידת הדין מאוד קשה שם באפטה. אז הוא אמר לו, תראה, אני אספר לכם מה קרה. לפני שהנשמה שלי ירדה לעולם, קבעו בשמיים שאני אהיה עשיר, אבל אני לא רציתי. אני אמרתי שזה יפריע לי בסוג עבודת השם שלי, אני לא מעוניין עשירות. אז החליטו לשים את הכסף שלי בנאמנות אצל כמה מהחסידים שלי. לא שהחליטו בשמיים. עכשיו, ברגע שכל השנים שאני אמרתי לקטעתי להם מכתבים לתת לזה וזה, אז זה כסף שלי, אז הם נתנו. וכשהם נתנו, הם התברכו כפליים, הם היו בנקאים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מפקיד אצלהם על מנת שיתנו לי, רואה שהם מעבירים לצרכים שלי, ממשיך להפקיד. אני כתבתי לו מכתב לתת 300 רובל, הוא פתאום החליט. לא, תן 300, תן 100, מה פתאום 300, זה יקר,
גדול עליי, תן סכום מכובד, אבל אחר, זה לא היה שייך אליו. ולכן, ככה היה, משמיים ראו שהוא לא נותן את הכספים, אז הפסיקו להשתמש בו כצינור, וכל המגדל קלפים שלו התמוטט. מה אנחנו רואים? למה נותנים לנו כסף? למה נותנים לנו כסף פה בעולם הזה? לראות אם אנחנו ניתן אותו לאנשים אחרים שצריכים. נעשה בו דברים של קדושה.